מה זה בעיסת הפלאפל הצבע האדום הזה? לא, לא, זה לא פפריקה, זה לא נראה פפריקה. אז מה זה האדום בעיסת הפלאפל שלי? אל תיבהלו אף פעם מניסויים במטבח. אבל ניסויים הגיוניים. אני עכשיו רוצה לנסות להכין פלאפל עם עגבניה בתוכו. מי החליט שדווקא צריך להיות שם חומוס וכוסברה? בוא ננסה עם עגבניה. בוא נראה איך זה יצא. אז הנה אנחנו לוקחים את העגבניה, שמים את זה עם החומוס, עם הבצל, עם הכוסברה. אז הנה העגבניה פה תכונה בפנים, אז מה ההיגיון? יש היגיון בדבר, הרי אנחנו מוסיפים מעט מים לעיסה, נכון? אז אמרתי, במקום מעט מים, אני אוסיף עגבניה, שיש בה המון מים, וגם יש בה גם טעם. אם זה יצא מוצלח, אני לא יודע, נחכה עד לטיגון. אז הנה יצרנו כדורים עם עגבניות, כרגע זה בטיגון. אז הנה נגלה ראשונה, זהובים ויפים. אז בואו נטעם פלאפל עם עגבניות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחלה, חבל על הזמן. אז נסו, עגבניות.